אספר לכם סיפור נפלא ש... סיפרה לי אותו כמובן שתי יקרה, כמובן מחילה שאני קצת חוזר על הביטויים פה. סיפור נפלא מאוד, איזה סיפור, היא גם הסבירה לי אותו, אז עוד יותר נהניתי. על הבעל שם טוב הקדוש, זכותו תהיה מגן עלינו, אמן. אז הבעל שם טוב הקדוש, הוא היה חי אחרי תקופה מאוד מאוד כואבת וקשה של מושג שהיה נקרא משיחי שקר. היו שניים כאלה שהיו מאוד מאוד דומיננטיים, אחד קראו לו שץ, שבתאי צבי, והשני קראו לו יעקב פרנק. יעקב, בדרך כלל שם טוב. והבעיה במשיחי שקר, שהם תמיד מביאים איתם איזה דיבור של אמת. תמיד. אם לא, אז זה לא היה נוגע בלב. שבתאי צבי הביא איתו את הכוח שהיה חסר ביהדות אז, של כוח העוצמה. ויעקב פרנק הביא איתו את הכוח של האהבה. אלה שני כוחות שאנחנו כל כך, כל כך, כל כך זקוקים להם. רק ששבתאי צבי, העוצמה שלו הגיעה מתוך חוסר אהבה לזולת, חוסר אהבת הפשטות, חוסר אהבת אנשים וכעסנות שהגיעה ביחד עם העוצמה. וזה משיח שקר לגמרי, אנחנו לא רוצים כזאת עוצמה. לא עוצמה שמוחקת את האחר, אלא עוצמה שמעצימה את כל השאר. יעקב פרנק הביא איתו אהבה, הוא היה אומר, אני סך הכל יהודי פשוט, והתחיל לעשות אהבה עם כל העולם, כפשוטו. כן. וגם לא זאת הייתה כוונת המשורר. בעל שם טוב, הייתה לו איזו בקשת עומק גדולה לחבר עוצמה עם אהבה מחדש, שהם לא מגיעים מתוך הפצע, מתוך הכאב, מתוך הסדק, אלא שהם באים לרפא את אותם מקומות. שהם כן לגמרי לגמרי מחוברים לילד, אבל שהם מביאים את הילד שהוא יביא, הוא יהיה ילד מרפא, וילד מתרפא. יום אחד הבעל שם טוב הקדוש החליט לרפא את הכאב העמוק שנקרא יעקב פרנק. החליט להיכנס לעובי האהבה ולתקן אותה בשורש. לרפא את הפצעים שהוא הביא אז באותה תקופה, שהוא גרם לאכזבה מהמושג אהבה והפך אותה כאילו היא כואבת. גילו לו בשמיים, אמרו לו, שמע, רבנו הקדוש, באמת, אתה כל כך עמלת על החיבור בין שמיים בארץ, על להביא אהבה לעולם, אבל הסדק כל כך כואב, הפצע כל כך כואב, שאתה לא תוכל לעשות את זה לבדך. אתה חייב סיוע של אדם שהוא לגמרי, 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 לגמרי מחובר לשורש אהבה. שהוא לגמרי, לגמרי, לגמרי בחירות אפילו יותר ממך, ככה. הוא רואה? הוא רואה כבשים, הוא רואה צאן. אמר, אני הולך אליו. עלה להרים איפה שגילו לו, והחליט להתחבר ביחד בכוח אחד לרבי משה הרועה. אבל הזהירו אותו, רבי משה הרועה הוא בחירות טוטלית, מוחלטת. הבן אדם unplugged, unplugged, בלי פלאגים לחלוטין. טוב, הוא עולה להרים, והוא מסתכל מבין השיחים, רואה שם את רבי משה הרועה, מרים את הראש לו כלפי שמיים, אומר, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, אני פשוט אוהב אותך. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. אני אומר את זה ואני נזכר בבניה אהרון, זיכרונו לברכה, שהוא היה אומר דיבורים דומים. גם הוא זכותו תגן עלינו. מסתכל לשמיים ואומר, ריבונו של עולם, אין דברים כמוך. תקשיב, אני חייב להגיד לך, אם היו לך כבשים, הייתי פשוט רואה צאן של הכבשים שלך. אבל אין לך כבשים. אז מה אני אעשה? אני אקפוץ בשבילך. בן אדם מתחיל לקפוץ ולקפוץ ולקפוץ. איזה חצי שעה הוא קופץ. קופץ, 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 קופץ. כולו בהורות, קופץ. אומר לו, אני אנוח ואני אקפוץ עוד מעט. ובעל שם טוב מגיע אליו בנגלה השנייה של הקפיצות, הבן אדם כבר שעה קופץ. אומר לו, רבי יהודי, אני רוצה לדבר איתך. הסתכל עליו, רבי משה עושה לו, הוא מסתכל על הבעל שם טוב, מה קרה? לא, לא. ככה.
אומר לו, למה? הוא אומר לו, אני לא יכול לדבר איתך. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, אני בעבודה, אני שכיר יום, לא יכול לבזבז את הזמן. לבזבז דקה. מסתכל על הבא שלו, הוא אומר, אתה צוחק עליי. הוא אומר לו, אני לא יכול לדבר איתך. אמרו לה, נסתכלתי לך עכשיו שעה וחצי קפצת, מה אתה מדבר? אתה כולך פה באיזה טרפה, מה אתה מדבר? אומר לו, לא, זה אני עשיתי הסכם עם המעבידים שלי, שכל מה שקשור ביני לבין אלוהים, הם מאפשרים לי, הם יודעים שזה משהו שאני לא יכול להתחייב עליו. אבל כל שאר הדברים, מדבר עם אנשים, אני לא מדבר רק בענייני הדת שלי. זה דברים ביני לבין הדת שלי, זה הכל. אמרו לו, אני גם דברים שקשורים לדת שלך. אמרו לו, אז דבר איתי, בסדר, אשמח לשמוע. אומר לו, שמע, אני רוצה לתקן תיקון עמוק של הכאב שהביא לעולם יעקב פרנק. שהביא לעולם מי? יעקב פרנק, לא שמעתי עליו. אוקיי, נלך יותר אחורה. על בית המקדש שמעת? לא. טוב, נלך יותר אחורה. על אברהם אבינו שמעת? לא. טוב, אני אספר לך את כל הסיפור. נשאר איתו הבעל שם טוב, סיפר לו על אדם הראשון ועל חווה, ואחרי זה על אברהם, יצחק ויעקב, חורבן בית המקדש הראשון. עברנו המון סבל, המון המון סבל. מה אתה אומר? וואו, זה נורא. זה נורא, נפתחות לו העיניים, בן אדם בחיים לא שמע את זה. אומר לו, כן, נשמע, זה ממש... טוב. עכשיו, זה היה הסיפור של הדת, כי אני ממש רוצה להמשיך. אומר לו, לא, לא, עכשיו יש אפשרות שאתה ואני נתחבר ונרפא את כוח האהבה ביחד. אומר לו, טוב, בשמחה. אומר לו, יש פה מעיין איפשהו באזור? אומר לו, כן, פה בתחתית ההר. אתה יכול לקחת אותי לשם? כן. הסתכל האיש, רבי משה הרואה, נשקף על ההר והתגלגל עד ללמטה כמו ילד והתחיל לצרוח. על שם טוב הקדוש אמר, באמת, בן אדם מתעלה עליי, אני בחיים לא חשבתי שיהיה דברים כאלה, אין דברים כאלה. רץ הבעל שם טוב הקדוש מאחוריו, והוא מתגלגל ומעבר לעבר, עד שהגיעו לקרקע, הוא היה מלא באפר ובקוצים ובצעים, קם, אמר, גן עדן, גן עדן. הוא אומר לו, עכשיו נכנסים למעיין? אמר לו, כן, נכנס, קפץ למעיין, ושחר המעיין. יצא מהמעיין, ראו בשמיים שאור גדול יורד לעולם, ומיד עלתה מידת הדין, ואמרה, יש סדר בעולם. נשמעו מרחוק פתאום פעמונים, נהייתה שריפה בעיר, שמע את זה האיש, אמר, יש שריפה. כבשים שלי, אני הולך לבדוק מה שלומם. אומר לו, אבל יש לנו אהבה להביא לעולם, אנחנו צריכים לתקן את העולם. אומר לו, לא, אני רק צריך להיות עם הכבשים שלי עכשיו, אבל שמחתי להיות איתך, אתה אדם נפלא. חיבק אותו ונשק אותו והמשיך לדרכו. הסתכל לבעל שם טוב הקדוש ואמר, אתה ידעתי שכשבן אדם מחובר לחירות שלו באמת, הוא מחובר רק לחירות הקרובה שלו. אבל יבוא יום, והחירות הגדולה, האינסופית, ההוליסטית, העולמית, הקיומית של היקום, היא תהיה כל כך קרובה כמו הכבשים של אותו בן אדם. כי ברגע שהיא תהיה קרובה כמו הכבשים, הוא בוודאי יהיה רועה צאן שלהם. פלא גדול, זה עמוק עמוק. יש לנו את התפילה להתחבר מחדש לחירות הפשוטה שלנו, קרובה לנפשי גאלה. אני לא מדבר על גאולה רחוקה, אני מדבר על הגאולות הקטנות שלנו ביום יום. זה הגאולות הגדולות. גאולה מצטרפת לגאולה, וכבשה מצטרפת לכבשה. ותמימות מצטרפת לתמימות, והבעל שם טוב הקדוש מנגן על החליל שמנהיג את התנועה הזאת. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקבל את הבחירות שלנו השנה, לשנה שהיא לא קורבנית, שהיא מדלגת, שהיא ממצה. שיש שם שיקופים מבורכים שיגדילו כל אחד ואחת מאיתנו. איזה זכות, איזה זכות.